לפני שנה במכולת הזאת באחד הכפרים ליד עכו שני קטינים רעולי פנים נכנסו חמושים באקדחים שלופים. בצילומי מצלמות האבטחה רואים את השניים מאיימים על ריאד הצעיר. אחד מהם דורש ממנו לפתוח את הקופה באיומי אקדח, השני עוקר אותם ממקומה בכוח, וקייל מובא לתוך חדר פנימי תוך שהוא נבק ומנסה להשתלט על האקדח. קייל המשיך להיאבק בשודדים תוך כדי כדור ראשון נורא לעברו, הוא מנסה לברוח לחדר אחר, ושלושה כדורים נוספים פוגעים בו והיורים בורחים מהמקום. בכוחותיו האחרונים קייל יוצא לעבר הכביש שוטט דם. We've seen this technique, the use of knee. If the person grabbed the, if the person grabbed the pistol correctly and strongly, it will be very difficult to push the pistol. So we are moving it. One option is to use two hands on the pistol and making the knee and then take it out. Another way is to one hand is pushing, the other hand making a punch, and then continue with the knee and take it out. To keep on the same line, we do the same for one hand.